כולנו כבר יודעים איך מתחיל גל של קורונה. במספרים קטנים ובאזהרות. אחר כך, המספרים גדלים, והאזהרות הופכות למציאות. שימו לב, מהרגע שהילד מקבל את החיסון הראשון, חולפים כ-5 שבועות עד שהוא מוגן. יותר מ-3,000 ילדים עד גיל 18 הושפזו בשל קורונה. כלומר, אחד מכל 150 ילדים שחלו, הושפז. האומיקרון מתפשט במהירות C. קצב ההדבקה מכפיל את עצמו בכל יומיים. הסיבה לכך היא שהעומס הנגיפי הגדול של אומיקרון מתרכז בקנה הנשימה. משם, דרך הפה והאף, הנגיפים מתפשטים בקלות ובעוצמה רבה יותר. לא רק על ידי התעקשויות ושיעולים, אלא גם בנשימות רגילות. אנחנו כבר חווים את התפשטות האומיקרון בישראל. צריך לנצל את הימים היקרים האלה לחסן את הילדים.